אותו במטוס הממריא, תחתיו נפרסים פרדסים ופרים, הוא חש את מסע המצנח על גבו, אוחז ברצופות וחושב בליבו, הנה עוד דקה והרוח תחבוט על פניי, הנה עוד דקה תגיד, הבננה הזאת שלך? סליחה? אני אלמוג, אני פקח פה של השמורה. הבננה הזאת שלך? כן, אני עוד מעט מרים את זה. מטייל נכבד, הנך נמצא בשטח פארק לאומי. הנך מתבקש לעמוד בנהלי הפארק ולהקשיב להוראות הפקחים. הרמטכ"ל? עוד לא. מועמד. טוב. ככה נראה פקח. תודה. אבל אני עדיין צריך לתת לך דוח, הרמטכ"ל. אתה רציני איתי? סליחה, המועמד. איך אמרת שקוראים לך? קוראים לי אלמוג, המועמד. תקשיב, אלמוג, היה לנו פה אירוע קטן, האירוע סוכל, אתה עשית את העבודה שלך, הכל פה נשאר נקי, ולי יש עוד יום ארוך. אבל אתה זרקת את הבננה. תגיד לי, על מה אתה מדבר? מה אתה מטומטם? אני כותב לך דוח על השלכת פסולת ושמורת טבע. מה אתה חושב שאתה עושה? תעיף את הדוח הזה כבר! והתחשבות לפקח בתפקיד. אף אחד לא מעל החוק של אמא האדמה. יש לך מושג מה אני נתתי בשביל האדמה הזאת? יש לך מושג כמה זבל זורקים בתוך הנה? אתה יודע כמה חברים אני איבדתי? אתה יודע כמה זבל אני אספתי? כי מה עשי? לא תצליח ללכלך עליי! בסדר, זה אורבני! אני נקי! נקי! זה לא בסדר, אין לכם מושג כמה... איך זה משפיע על המערכת האקולוגית פה? בלעדיי כל המערכת האקולוגית שלך לא הייתה קיימת בכלל. אתה מבין? שום דבר פה לא היה קיים! זה לא היה קיים וזה לא קיים! וגם אתה לא היית קיים! שום דבר! כלום! כלום! אין מה לעשות. הביטחון מעל הכל.